חברים, אני בטוח שרובכם הגדול לא שמע על הכלי המפלצתי הזה שנקרא טברון פייטר סופרים. חברים, אני רני מ-E-Riders ואני אעשה לכם סקירה קצרה על הכלי. אז ככה, מבחינת סוללה 72 וולט, 35 אמפר. אתם קולטים מה אני אומר לכם? זו סוללה מפלצתית. קודם כל זה כלי למי שחובב אקסטרים, למי שרוצה כוח. זה כלי מפגר, באמת. מבחינת מנועים, מנוע אחד, שתי מנועים, אני אתן לכם לנחש בתגובות. אז ככה, ברקסים הידראוליים, 4 בוכנות, בדומה למה שיש בסורון. תאורת לד היקפית, שאפשר להתחבר לאפליקציה של טברון ולשנות את הצבעים, לשחק וכל מיני דברים בהגדרות. משקי חיגוי, צמיגי טיובלס, 11 אינץ', באמת כלי יציב, חבל על הזמן, כלי חזק ברמות, צג מרכזי, צופר, מערכת תאורה, באמת כלי אימא לב ואבא לחברים. אני רני מ-E-Riders, אנחנו נמצאים ברחוב ישוע חנקין 11, עפולה תבואו.